חברים, היום אנחנו בסרטון חדש של אתגר, והאתגר הזה יהיה אתגר המרשמלו. ולמי שלא מכיר את אתגר המרשמלו, אז יש לנו את איתן שיסביר לנו, בבקשה. כן, באתגר הזה, כל אחד בתורו שם מרשמלו, הוא לא בולע אותו, וכל אחד ששם מרשמלו בפה הוא אומר שביבני. אנחנו נעשה את זה כל אחד בתורו. למי שיש יותר מרשמלו בפה, אז הוא המנצח, אבל מי שמכיר ראשון את המרשמלו הוא המפסיד, אפילו אם יש לו יותר מרשמלו בפה. אז די ברור מי הולך להפסיד כאן, כאילו... ברור שאני הולך לנצח, אתה תמיד מפסיד. אתה צודק, אני מפסיד. סתם. טוב, אז בוא נתחיל. אז יאללה, בוא נתחיל. איתן נתחיל ראשון. את האתגר ראשון ואני אחריו. כן. טוב, בסדר. שביבני. יש לנו אחד ההתחלה, באמת. אגב, יש לנו שקיות ההקאה, ככה זה. יש לנו איך להקיף. צריך עזרה? זה שקיות קצת יותר קשות לכיפה. טוב, תור שלי. שביבני. עוד לא הגיע הקטע המצחיק. כן. שביבני. שביבני. אתה צוחק, לא עשיתי כלום. חבובונו. חבובונו. הוא אמר שהוא יפסיד. סתם. בואי, יש לי פה כזה קטן. הפה שלי קטן, אני מאוד צריך לבלוק. איך אתה פירמתי? תקי. טוב, בסדר, אני הכיתי, אבל אני ניצחתי כי הוא הכיר ראשון. היה די ברור לי שהיית ינצח כי יש לו פה ענק ולי יש פה יותר קטן. יש לך ראש מרובע, אבל לי יש ראש עגול, שזה הרבה יותר... כן, אני קורזיני. שיש לי הרבה יותר מקום בפה. טוב חברים, זה האתגר שלנו. מקווה שנהנתם, צחקתם. אם אהבתם את הסרטון אז כמובן תשאירו לייק. כן. תשאירו לייק, ואל תשכחו להירשם לסרטון. לערוץ, כן. אז נתראה בסרטון הבא חברים. ביי! ביי!